אז כן, זאת אני. אני והאח איתן המשפחה. מה אני עושה פה? בינתיים בתוכנית אלוני. פירקנו את המילה אלוני בתרגום לעברית בודד. זה בודד. אז you lonely, כי alone בעברית בודד. alone מתחיל באות הזאת. you איך אני מציירת you? לקחת קצה אחד ועושה חצי עיגול מלמטה. you. תראו קצת יותר כן, שתראו you. חצי עיגול מלמטה. אוקיי. הנה עם האצבע. יו. כלומר, למה קוראים יו? כלומר, מהצד הזה הולכים לעשות יו. אוקיי? זה כמו מגלשה כזאת. מגלשה. אז עולים במגלשה למעלה. כן, סתם הייתי מאוד עייפה, שמתי את זה בשביל לרענן אותי. יש כאן כוס מים. צמר גפן שטבעו במים. והמשימה שלי היום בתוכנית שלי you lonely היא בעצם להראות לכם את האפקטים המגניבים חישוש בעולם. האפקט הראשון הוא האפקט, אני לא יודעת אם הוא באמת אפקט, הוא האפקט הזה. הוא אפקט שאני רגילה, נכון? זה ממש אפקט מוזר. אוקיי? זה אפקט אני רגילה, ככה, נכון? אוקיי. מוכנים לאפקט השני. רואים איך הוורדוזי נראה ככה? בדרך כלל הוא ככה. ככה. זה מאוד מוזר לי. זה לא אפקט כל כך מוזר כמו הקודם. אבל זה כן אפקט. זה אפקט. טוב. אני נהנית ככה מאוד חמודה. אני אוהבת את זה. אוקיי, עיניים גדולות. עיניים גדולות, הבנתם? ככה, עם עוברות ופוקותים. ככה, זה פאפי וייס שהוא כזה.
אתה ממש רוצה לבקש משהו, זה פאפי פייס. אז עם העיניים האלה, עם האפקט הזה, פשוט מדהים. טוב, הפרצוף שלי נמתח וזה האפקט השלישי בתור. מספר 3. 3. אוקיי, מספר 3. אז האפקט מספר 3 הוא האפקט הזה. אני מסירה את עצמי. אני החלטתי שאני רוצה לעשות את האפקט הזה. את האפקט הזה אני לא המצאתי, אבל הפנים שלי די מתוחות. כל פעם שאני מזיזה, החלון שם זז. טוב, אני ממשיכה לאפקט הבא. אפקט בומב. בומבלח כזה, אף ענק. שאפילו לא רואים אותו באפקט. סליחה, רואים אותו. רואים אפילו את כל הפרצוף שלי. מי שלא יודע, זאת אני. אוקיי, סיימנו את שיר הניני, ואני עוברת לפה מאוד גדול. אני יכולה להגיד שאני צריכה לעשות עכשיו קוף. נכון זה דומה לקוף? אוקיי. אם אמרתם נכון, אתם צודקים בהחלט. הלב שלי שוב פעם נהיה גדול. אין מה לעשות עם האפקט הקודם, אבל אוקיי. אתם רואים בזה? התכווץ פה ממש. לא יודעת איך זה התכווץ לי. כן, זה האפקט שבעי. אפקט מספר 7. אפקט מספר 7. 7 ילדים. 7 ילדים. אוקיי. פרצוף חמוד. טוב. נכון, אני נראית כמו גר. וזו צורה של ראש הגר. משהו התחפש לי כאן, נורא מוזר לי. בואי. בואי נראה. זה קו ישר, מה זה? מרובע. זה אמור להיות עגול. רק הסנטר שפיטי כזה. כל הגוף. מה הכל? טוב, לא משנה. אבל אני מה זה אוהבת את השיער שלי. וחשוב לי כל הזמן שאפקט מסודר. אתם תראו אותי ונורא תיבהלו מזה. אבל אני עדיין לא יודעת לעשות קוקו. תסתכלו.
עשיתי לעצמי קוקו. איזה יופי. אוף, שונאת שזה מרובע. ועכשיו הפנים שלי נהיו דקות ודקות ודקות. ארוכות. דקות. עכשיו אני אעשה את הפרצוף שקצת יותר עבה. קצת יותר גבוה. גדול. קצת יותר. ואתם רואים איך סידרתי לי את הפרצוף. יש הבדל מבין הקודם. כמו שאני אענה לכם, הקודם יכול להיראות ככה. זה הפרצוף הקודם שלי. וזה הפרצוף שיש לי עכשיו. היה עכשיו. בסדר גמור. עכשיו מה אני צריכה לעשות כדי לעשות את זה? רק שניות, אני רק לוקחת לי משהו. איך לקחתי לי דף? בסדר. אוקיי. נקודה שלי. תזכרו, אני עדיין עם הפרצוף הזה. את הזף אני מקפלת לשניים. זה פרצוף קצת יותר דק, מה שיש לי קצת יותר עבה. זה הפרצוף הקודם שהיה. כלומר, זה הפרצוף שיש לי עכשיו. אוקיי? בסדר גמור. עכשיו בואו נראה את ההתכווצות ואת ההבדלה פה. זאת תהיה המשימה. רואים את ההתכווצות וכאן כזה נגיד זה החדר הרגיל. אז לאט לאט הוא נהיה שנקודה מושכת את זה, וזה כזה, זה כמו הנייר, אני אגיד לכם, הנייר שלי חלק בלי כלום. זה כמו נקודה שמושכת את זה מפה, נכון? כאן זה מתכווץ, ואז כאן הצדדים זה יוצא החוצה. זה בדיוק מה שקרה. אז להתראות עד האפקט הבא. בומבלה בום. ראיתי שעכשיו יש אוף, אני שונאת בומבות. שונאת את זה.
מי עושים לי את זה? ועוד את זה אני לא מסכימה. את זה אני לא. את ההתכווצות ואת ההחזרה. התכווצות. אז החזרה. זה כזה דבר. בומביק. לא ככה. בהתחלה זה ככה. אחר כך זה מתכווץ. נהיה ענק. אוקיי, זה כל כך מעצבן, תעבירו כבר. יופי. עכשיו, זה הקטע שהכי חיכיתי אליו. דבר ראשון, אני יכולה להיות טומטיאנית. נגיד, זה משהו מגניב. ביטי. נכון. יש אותי ברגיל את זה. אם אני מורידה יד שמה על האפקט, אני יכולה לעשות את היד השנייה. סליחה. ואז שאני תאומת, סיימתי רק יד אחד. אתם רואים? זה רק יד אחד, אני עושה ככה. לא, די, אל תעביר את האפקט הלא נכון. ועושה ככה. יד אחת. הנה, זה מה שקורה עם שתי ידיים, שזה מה זה מגניב. כאילו, מוות מגניב. אתם רוצים לדעת תמוסיאיות עם 4 ידיים. אז אל תחשבו שאני גם... אוקיי, עכשיו הגיע הזמן התכווצות קטנה לקיקלופית. שלום, אני קיקלופית, באתי מעולם המיתולוגיה היוונית ולא הרומית. כי באמת אני באה מיוון. מיתולוגיה באה רק מיוון. ולא מרומא. כל כך מעצבנים. בא לי להיפרד ממך. יש לי צומה שעושה בדיוק מה שאני עושה ואני שולטת עליה. לא, מה זאתי? זה מעצבן. זאתי זאתי שבצד איך אני אגיד את זה? בצד טוב, לא משנה, תעבירו אפקט. די, למה אתם מעלימים אותי? למה על המצלמה יש רק מערבולת? למה אני רק מערבולת? הנה לי. מעצבנים. כל כך מעצבנים. תעבירו אפקט. לא בעיה שלנו. איך שאומרים לי ככה מצלמה. כל כך מעצבנים. עד שאפילו אומרים לי, תשתקי עד הפרק הבא. איזה מעליבים. כל כך שונאת אותם. כל כך. על
הלוואי שהיה לי משהו אחד. 3 משאלות להגשים. א', אני רוצה כובע רוסי. ב', אני רוצה להיות עם מסכה של חתול. וג', אני רוצה להיות עם מסכה של ליצן, ואין לי את הדברים האלה פה, נכון? אפילו תסתכלו, אין לי כאן. אין לי כאן כובע. אני אעשה לי כרוך חדש. סליחה. אוקיי. לא משנה. עכשיו, אני עובר. הלוואי שיהיה לי את 3 המשאלות האלה. כובע רוסי. כובע רוסי. אני לא מאמינה. מה זה כאן הכובע הרוסי הזה? סליחה, אני פשוט מצטטת קצת. יש, הלוואי שהמשאלה השנייה שלי תתגשם. מסכה של חתול. מסכה של חתול? איך זה? איך המסכה של חתול הזאת הגיעה אליי? איך היא שולטת בעצמה? בא לי להזיז אותה? איך אני לא יכולה לגעת בה? נו באמת, אולי זה יפתיק. 20? אני לא מאמינה. עשיתם לי כל כך הרבה אפקטים בלי שאני ידעתי. אוי, בא לי כבר את הליצן. ייי, ייי. מה זה? יופי. בא לי כובע קאובוי עכשיו. קאובוי. עוד פעם בא לי חתולי. דירה להזכיר. בקומה השלישית גרה חתולה כושית. כל היום מתגנדרת, מתאפרת וקושרת על צווארה סרט. פינג! איזה יופי שיש לנו חתולה. איזה יופי. אבל אני רוצה כבר את המשאלה הבאה. אוי שלא.
וואי, אני לא מצליחה לחשוב. אולי אני אשים קעקוע. כן. יופי, הקעקוע פעל. אבל אני נראית פה אותו דבר. יש לי רעיון! יש לי. ממש יש לי. אני אשים פאה. ויהיה לב פה. קעקוע של לב, נו. טוב, הפאה לא עובדת. כל הזמן זזה. אולי מסכה של אינצ'וף? מפלצת ירוקה? אולי כתומה? אולי סנובית כזאתי? כן, סנובית. כן, נמצא ברות זה הרעיון הכי טוב. או שאולי... אולי כמה זה 1 ועוד 1 רגע? וואי, אני לא יודעת, זה מאוד מוזר. מרוב חשיבה, למה הפכתי לארנב כזה? רציתי דווקא עם אוזניים למטה, כמו שופר. חבל. עוד שנייה אני אהפוך עם הגוף. רק שנייה, אני צריכה להחליף. יופי. זה משקפיים רגע. עם הכובע. אם אתם שואלים איזה כובע, עם הכובע הזה, הולכות סבבה. רגע קורקי. אוקיי, את עכשיו את חייבת להפיל לי את זה. נו כבר. את חייבת להפיל לי את זה. אוקיי, תביא לי מים. קחי ברצונך מים. בא לי מים חדשים. אוקיי. לא בא לי כאלה רטובים. מים כל כך רטובים. איזה חוצפה. אפילו לא מאמין. די. לאן נעלם לי הכתר? למה אני כל כך מוארת? כן, המשך התוכנית, אפקט חדש, מי לא ידע, מי לא שמע. יופי. כמה אפקטים כבר עברנו? איזה אפקט זה? כל כך הרבה אפקטים? לא ידעתי. כל כך הרבה? 1, 2, 3
יותר. זה 40? אני לא מאמינה, 40 אפקטים. לא, לא, זה לא יכול להיות. זה לא, זה לא, זה לא. זה לא. יש לי רעיון. נו כבר, אין נורא, נדלק. לא בא לי להישאר בלי רעיונות. עוד לא הדלקתי את המנורה. נו. לא משנה, הרעיון ברח לי. מה קרה לצבע? היה כאן קצת צהוב ואורן מעץ, למה לא רואים צבע עץ? כאן היה איזשהו... כאן יש... היי, צבע גוף שלי הוא לא אפור. מה? טוב, אני לא מאמינה. לא, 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 די, הלאה. תביאו אפקט. למה הכל חשוך? וזה היה שחור, למה הוא לבן? למה זה לבן? הכיסא זה אמור להיות שחור. לא, אני לא אתן לך. לא לך. טוב. בוא נראה. השיניים שלי אמורות להיות לבנות. יש לי שיניים שחורות. אולי שיסרו אותי כמו פוסטר? כאילו בצבעי שמן? טן טרן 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 טן טרן טרן טן טרן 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 טן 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 טן. לא מאמינה, לא, לא, זה לא, לא. אולי בצבעי פנדה? פנדה, פנדה, פנדה. ציירת בפנדה, איך זה יופי. וואו, זה היה מאוד טוב. זה צבעול, כמו שחור לבן כמו קודם, זה... הוא רק שחור כהה, אבל ממש שחור, לא אפור. ולבן. מה שבעיר, בהיר, מה שכהה, לא, לא, זה לא צבע עור, לא, בבקשה, לא. בהיר, זה בעיר. לא, לא, אני לא מסכימה, די, תחזירו לרגיל. טוב, זה סוף המשימה שלי להיום, אני לא יכולה יותר, ממש משגע אותי. טוב, ביי, אני לא יכולה יותר.